שבועיים לאחר שבעלה ג'ואד חג'י חיימת מנגיף הקורונה, רעייתו נג'את הלכה לעולמה בגיל 49 בלבד. היא הייתה אחות במחלקה הכירורגית בבית החולים השרון בפתח תקווה. בזכות נג'ת אני הלכתי ללמוד סיעוד. נג'ת אישה טובה, עם לב טוב, לב רחב, אחות מקצועית שאהבת המקצוע שלה, עשתה את זה ממש במסירות. נג'ת וג'ואד, שהיו נשואים 28 שנים, היו מאושפזים זה לצד זו. יומיים אחרי שהוא אושפז, היא התאשפזה. ויומיים בדיוק אחרי שהוא נשם, היא נשימה. אחרי שהוא נפטר, גם היא רצתה ללכת אליו. נג'ת חלתה יומיים לאחר שקיבלה את מנת החיסון הראשונה, והייתה מחוברת במשך חודש למכונת האקמו, עד שליבן אדם. אני לא עזבתי אותה לרגע, מאז שנכנסה לבית חולים, עד שהיא נפטרה. עד הרגע שהיא נפטרה הייתי לידה. ניסיתי לעשות את המקסימום, אבל זה לא בידיים שלי. התקשרתי אליה, היא ענתה לטלפון, אמרה לי שהיא במצוקה וסגרה את הטלפון. ומאז היא מורדמת, אני מדבר איתה והיא לא עונה לי. 33 שנים עבדה נג'ת בבית החולים כאחות כירורגית, וחבריה מתקשים להיפרד ממנה. זו שעה קשה מאוד לכולנו. צוות המחלקה כואב את לכתה. אני נכנסתי היום בבוקר וכולם שם שפופים. אנחנו משתדלים לתמוך בהם ככל שניתן. היום צוותי בית החולים עמדו דקה דומייה לזכרה. יהי זכרה ברוך. כן, תלכו לקבל את החיסונים. תשמרו על עצמכם ותשמרו על ההנחיות. בבית משפחת חג'י יחיה בטייבה נותרו 4 ילדים יתומים. מאב ואם.